בגיל 18 מוטלת חובת שירות במדינת ישראל. אלו היוצאים להגן על קיומה ועל חוסנה של מדינת ישראל. מתוך ראייה לאומית ואחריות אזרחית, הוקם המסלול של קורס הפרמדיקים לבנות השירות הלאומי במעלה. למסלול זה מתמיינים בכל שנה מאות בני נוער, מיטב בניה ובנותיה של החברה הישראלית, ומתוכה נבחרים המתאימים ביותר, ואלו עושים את אחד התפקידים המשמעותיים ביותר הקיימים במדינת ישראל במסגרת שירות חובה, לאומי או צבאי. אליהם נקראים בני ה-18 הישראלים. מאחורי כל אירוע חירום קיימת שרשרת הישרדות, וחיזוק כל חוליה בשרשרת יגביר את סיכוי הישרדותו של המטופל. אחת החוליות המשמעותיות והחשובות ביותר היא הגעת צוות רפואי, מקצועי ומיומן. והיום, בטקס חגיגי זה, אנו מציינים את הצטרפותה של עשרות לובשות המדים עם הפס הכתום, הפרמדיקים. הפרמדיק מיומן לבצע החייאה מתקדמת הכוללת מתן תרופות ושוקים חשמליים. הוא מיומן לבצע הנשמה, ניתוחים מצילי חיים בשטח, לפענח הפרעות בקצב הלב, לקרוע כגד ולטפל בשלל מצבי חירום רפואיים מסכני חיים. כן, זה נשמע מטורף וגדול שהילדים שלכם יודעים לעשות את כל זה. זה לא קרה ביום אחד, ואתם בוודאי שותפים לזה. במשך כשנה וחצי החניכים למדו ותרגלו שעות רבות. הקורס התחיל בשמונה חודשי למידה יומית אינטנסיבית ומאתגרת, הכוללת מבחנים רבים, ולאחריה יצאו ללימודים מעשיים בבתי החולים ובניידות הטיפול נמרץ, שם נחשפו למקרי חירום רבים ונחנכו על ידי מיטב הפרמדיקים של מד"א. והיום, כאן איתנו, אלו שהצליחו לעבור את המסלול המאתגר הזה בהצלחה, בוגרי ובוגרות, כפיים חמות. ובני משפחה יקרים, זה המקום להודות לכם על כתף בית משבר, על תמיכה ללא לאות ועל הזמן שביטרתם, בזמן שיקיריכם הוכשרו והפכו להיות פרמדיקים במגן דוד אדום. ללא התמיכה והמעטפת שנתתם בתקופה הזו ועוד תתנו מן הסתם בהמשך, כל זה היה בלתי אפשרי. אני מתכבדת להזמין את חבר הכנסת משה סולומון, שמכבד אותנו בנוכחותו, והוא גם במקרה אחד ההורים הנרגשים. אני עומד כאן מכמה סיבות. בגלל שאני בעצמי מתנדב למד"א, בגלל שאני נציג ציבור בכנסת ישראל, ובגלל שאני אבא של אחת הפרמדיקיות שנמצאת כאן, אבל בעיקר בגלל הארגון המדהים. ארגון שיש לו מטרה אחת, הצלת חיים. ארגון מד"א מורכב מכמעט 30,000 מתנדבים, לא נתפס בציבור הישראלי כארגון, הוא נתפס כאדם, השכן המתנדב, הדוד הפרמדיק, הבת החובשת, זה היופי של מד"א. התקופה הבאה נמצאים מורכבת, ישנם מתחים רבים בין קבוצות שונות באוכלוסייה, מרגש כל כך לעמוד כאן, להיות מוקף בעברים, לא עברים ממש חלילה, אלא עברים של כל הסטיגמות שיש בחברה. באמבולנס יכולים להיות גברים, נשים, עולים וותיקים, יהודים וערבים, דתיים וחילונים, זה לא משנה. הם יצאו יחד. הם יצאו יחד לקריאה ולא משנה מי הפונה. לא תעמוד על דם רעך, אני השם. נאמר בסוף ויקרא פרק י"ט. זוהי מצוות עשה שאותה אתם זוכים לקיים יום יום. במשנה בסנהדרין נאמר, בכל המקיים נפש אחת מעלים עליו כאילו קיים עולם מלא. אני מוקף בעולמי העולמים, עולמות, זכות גדולה לעמוד כאן היום איתכם, ואני אומר את הדברים האלה גם בשם כנסת ישראל, גם בשם עם ישראל, וגם בשם ההורים שנמצאים כאן, שתצליחו במעשיכם, שתזכו שלא תצאו להרבה מקרים, ואם תצאו, תזכו להציל נפשות רבות בישראל. תודה רבה. מסגרות ההכשרה השונות של קורס הפרמדיקים מנהלות ומפוקחות על ידי בית הספר לפרמדיקים באגף הרפואה במד"א. ועד היום
המדריכים והנהלת אגף רפואה ובית הספר הכשירו את אלפי הפרמדיקים במדינת ישראל. בהזדמנות זו, ברצוני לומר תודה לסמנכ"ל רפואה דוקטור רפי סטרוגו, למנהל אגף רפואה רם מילר, להנהלת בית הספר דוקטור שיפיר דוקמן וסגנו חן ורמוס, לצוות המדריכים הנפלאים בבית הספר לפרמדיקים, למחלקת משאבי אנוש במד"א, שני ורמוס דניאלס, מנהלת משאבי אנוש, ואהובה ברכה, שאחראית על כל המאחורה מנהלי הקבלה בכלל. בזכות כולכם, בעבודה משותפת ופוריה יחד, אנו עומדים היום נרגשים עם הכשרתם של פרמדיקים נוספים שמצטרפים היום למשפחת הפרמדיקים במד"א. אני מתכבדת להזמין את דוקטור שפיר בוטנר, נציג אגף רפואה. בוגרים, פרמדיקים, מסיימים יקרים. בשם כל קהילת מד"א, אני רוצה לברך את כל אחת ואחת מכם עם סיום הכשרתכם ויציאה לקריירה חדשה כפרמדיקים המשרתים במד"א את אזרחי מדינת ישראל כולם. בחרתם במקצוע מאתגר ומתגמל, ואנו גאים במסירות ובמחויבות שהפגנתם לאורך כל ההכשרה הארוכה והמפרכת. עבדתם ללא לאות על מנת לשלוט בידע ובכישורים הדרושים כדי לספק את הרמה הגבוהה ביותר של טיפול רפואי לנזקקים. אין לי ספק שתמשיכו לעשות זאת מתחילת הקריירה ולאורך כל עומקה. כפרמדיקים המשרתים במד"א תהיו בחזית הטיפול החירום בישראל, תפגשו מגוון רחב של מצבי חירום רפואיים ותעניקו טיפול קריטי לנזקקים. תדרשו לקבל החלטות מצילות חיים, להישאר רגועים תחת לחץ ולספק נחמה ותמיכה לכל מי שנמצא במצוקה. מסגרות ההכשרה השונות של קורס הפרמדיקים מנהלות ומפוקחות על ידי בית הספר לפרמדיקים באגף הרפואה במד"א. ועד היום, המדריכים והנהלת אגף רפואה ובית הספר הכשירו את אלפי הפרמדיקים במדינת ישראל. בהזדמנות זו, ברצוני לומר תודה לסמנכ"ל רפואה דוקטור רפי סטרוגו, למנהל אגף רפואה רם מילר, להנהלת בית הספר דוקטור שיפיר דוקמן וסגנו חן ורמוס, לצוות המדריכים הנפלאים בבית הספר לפרמדיקים, למחלקת משאבי אנוש במד"א, שני ורמוס דניאלס, מנהלת משאבי אנוש, ואהובה ברכה, שאחראית על כל המאחורה מנהלי הקבלה בכלל. בזכות כולכם, בעבודה משותפת ופוריה יחד, אנו עומדים היום נרגשים עם הכשרתם של פרמדיקים נוספים שמצטרפים היום למשפחת הפרמדיקים במד"א. אני מתכבדת להזמין את דוקטור שפיר בוטנר, נציג אגף רפואה. תהיה ההתפתחות הטכנולוגית מתקדמת ומדהימה ככל שתהיה, ישנם דברים שהיא כנראה לעולם לא תחליף. המגע האישי שלכם במטופלים, היחס האנושי, החמלה, שהם כולם חלק מהותי מהטיפול הרפואי, יוכלו להיות אך ורק הקסם האישי שלכם. בכל משמרת, בכל אירוע, לכל מטופל. את זה הטכנולוגיה לא תחליף. לכם אין תחליף. זכיתם בזכות להשפיע על חייהם של בני אדם בנקודות הרגישות ביותר. לסיום, עוד כמה מילים על חבורת אנשים חשובים בהחלט, המדריכים היקרים שלכם וכל סגל בית הספר המקצועי. בשמי ובשם אגף הרפואה כולו אני מבקש להודות לכל אחד ואחד מכם באופן אישי על העשייה המקצועית, העבודה הקשה לאורך תקופה ארוכה ומלאת אתגרים. אני רוצה להדגיש גם בפניכם, תהיה הטכנולוגיה אשר תהיה, גם את העבודה הייחודית שלכם במקצוע הכל ייחודי הזה, היא לא תוכל להחליף. בוגרים ופרמדיקים חדשים, אנחנו מלאים גאווה ומאחלים לכל אחד ואחד מכם הצלחה, עשייה משמעותית ושנים רבות של הצלת חיים במגן דוד אדום. תודה. את תכלול הקורס, העברת התכנים, הכשרת המדריכים והנהלת אגף רפואה מלווים סגל מדריכים בכיר ומקצועי, אשר מובל על ידי המדריך הראשי, מדר הקורס. אני מתכבדת להזמין את נציג המדרים, אפרים ינקו. פעם 5 ו-6 היתרים. הדרך לפס הכתום הייתה ארוכה וקשה, ומלווה בלא מעט קשיים, מלאה באתגרים ולא פשוטה כלל. חלקכם אף שיתף אותנו המדרים לא אחת בתלייה במעלה הדרך, האם הוא אכן ראוי לפס הכתום. אז תסתכלו על עצמכם כפי שאנו המדרים מסתכלים עליכם, קחו אוויר ופשוט תהנו מהרגע, כי בעינינו ובעיני אורכם אין יותר לא מכם.
גאים בכם ובדרך שבחרתם, אתם מצילי חיים. בהזדמנות זו, אני חש חובה להכיר תודה למשפחותיכם. תודה שגידלתם ילדים מדהימים ואפשרתם להם להגיע למעמד הזה, תמכתם וליוויתם, והכי חשוב, שמחתם עלינו שנעשית עבודתנו נאמנה והצטרפתם בעצמכם למשפחת מגן דוד אדום. כפר 5 ו-6 היקרים, תמשיכו להציל חיים לזכרו שמאחוריכם משפחה שלמה, משפחת מגן דוד אדום. מבשרת סלומון מכפר 5. תודה גדולה לאנשים שליוו אותנו בתקופה הזאת. בראש ובראשונה לאפרים, המרים האדומים. האיש היחיד שיכול לעמוד ולדבר מול חניכים בכיתה 7 שעות רצוף על נושא אחד. תודה לאדוארד, דריה וטוב. שבאמת לעמוד לנו שהכל מתחיל במנגנון. והחדירו לנו מוטיבציה לשבת ולחרוש. בתקווה שבסוף נצליח לעשות אינטובציה, גם בלי לשבור שיניים. תודה ליפעת, לאמא של כולנו. שמאחורי הכללים בלי הדברים דאגה לרחבתנו ושכולם מסתדרים עם כולם, ומדי פעם דאגה להזכיר לנו שאנחנו כבר לא ילדים. תודה על הזכות להיות חלק ממגן דוד אדום, חלק מארגון שמורכב מהרבה אנשים טובים שרק רוצים לתת ולעזור. תודה על הזכות לפגוש מגוון כל כך רחב של אוכלוסייה, מגוון אנשי צוות ומגוון מטופלים, ולהיפגש במגוון של תרבויות ושפות. ללמוד להיות נוכחים ברגע כמי שצריך את העזרה שלנו. עזרה מקצועית או פשוט אוזן וחיוך. ללמוד כל כך הרבה על עצמנו ועל היכולות שלנו. תודה על הזכות לחזור הביתה לתחושת סיפוק ומשמעות כל יום. עצמי כפעם 6. כמתנדבת צעירה, נסעתי את עיניי אל עבר הפרמדיקים, שנראו בעיניי שלוחים אמיתיים של הצלת חיים. אשר במסירות רבה יצאו מדי יום למשמרות ויצירות חיים. בחלוף השנים, הגשמתי את החלום והצטרפתי לקורס הפרמדיקים של השירות הלאומי. הקורס היה מקצועי, מקיף, ודרש ראייה רחבה, יצירתיות, ראש פתוח ועבודה קשה. מעבר לידע הרב שהקורס הקנה לי בתחום, רכשתי מיומנויות לחיים, חשיבות ההתמדה, מנהיגות, הובלה של סיטואציות, בגרות, חמלה ואמפתיה. אך מעל הכל הערכה עצמית. למדתי להאמין בעצמי ובכוחות שיש לי. אמנם, במהלך השירות כפרמדיקית, אני נתקלת בסיטואציות ובמקרים קשים ומורכבים, אבל ארגז הכלים שאיתו יצאתי מהקורס, החוסן ויכולת ההתמודדות, מסייעים לי בזמן אמת בפועל נכון. אני עומדת כאן היום כפרמדיקית מן המניין, ורוצה להגיד שעם כל הקשיים בדרך הגשמתי את החלום שלי. אין דבר עומד בפני הרצון. חשוב לחלום, וחשוב עוד יותר לרוץ אל המטרה ולהשיג אותה. זה אפשרי. בשם כל חניכי הקורס, רצינו להביע את עודתנו וערכתנו לאנשים שלקחו חלק במסע המיוחד שלנו. ראשית, נגיד תודה על המדריך הראשי של הקורס, אדוארד. ובאותה נשימה, לרכז את הקורס יפעת, שהייתה... לסגל המקצועי, מדריכי הקורס, אפרים, אורי ונועה. בהכשרה העיונית שלנו. לזמלי הקורס, שנהב, תום, יובל, רוני ובילה. שתמרו על התכנות שלנו בכל שעות היממה במהלך הקורס. תודה רבה לאהובה על הטיפול השוטף והסיוע מאחורי הקלעים. תודה לחונכים ולצוותים הרפואיים בבתי החולים שקיבלו אותנו בידיים פתוחות ומלמדות. תודה ענקית לחונכים המרחביים על הליווי בכל שעות היממה במהלך שלב ג'. תודה לכל איש מקצוע רפואי ולכל מטופל שפגשנו במהלך הדרך, שלימדו אותנו ולו פיסת ידע קטנה, אשר תרמה לנו להיות פרמדיקים טובים יותר. בזכות כל אלו ורבים נוספים שלא נספיק לציין, אנחנו עומדים כאן על הבמה עם פרמדיקים. אני מתכבדת להזמין את מנכ"ל מד"א, רב מגן אלי בין. אני מבקש להודות לשר הביטחון לשעבר, רב אלוף במילואים בני גנץ, שהוא אורח שלנו, תחת עם מנכ"ל מד"א. גם לחבר הכנסת סלמון, שהוא רב מתנדב עובד בגלל, גם אבא גאון מבשרת, וגם באמת ידיד עובד בגלל. אבל זאת הזדמנות מיוחדת להגיד תודה רבה קודם כל לסגל הנפלא שלנו, הסמנכ"ל הרפואה שלנו, דוקטור סקובו, מוביל ביד רמת המקצועיות. אנחנו מאוד מאוד גאים גם בך, גם ביכולות המקצועיות שלך, ובכך שהובלת את מגן דוד אדום
בשם דבר לנושא הפרמדיקים. תודה לך, תודה לסגל בית הספר, תודה לכל אגף הרפואה, למנהלים, לסמנכ"לים, וכמובן ברכות חמות למסיימים ולמסיימות. אני באמת רוצה להודות ליפעת, אני לא הייתי מסיבה לעשות את העבודה שהיא עושה, לשמוע את הבכי, את הנהי, ולא לקחו לי, ולא הביאו לי, וכן נתנו לי, ולא, אבל באמת יפעת, תודה רבה לך, ובאמת בסוף לכם הפרמדיקים והפרמדיקיות הבוגרים שלנו, אני באמת מאחל לכם שתמשיכו להציל חיים. כל מסיימי הקורס ראויים להערכה עצם בחירתם במקצוע ועיסוקם בתחום. יחד עם זו, יש את אלו אשר בלטו בהתנהגותם ואת אלו שהוציאו את הציונים הגבוהים ביותר, אותם נרצה לציין. אנחנו נתחיל עם כפר 5. אני רוצה להגיד את חבר הכנסת פרמון ברשותך גם לחלוקה. חניכת מופת, כפר 5, מבשר את סולומון. חניכה מצטיינת, כפר 5, אחווה סעדה. חניך מופת, כפם 6, מפרויקט הבן אישי, יאיר רייסר. חניכה מצטיינת, כפם 6, מיכל קורפו.